לא שאין עובדות, יש עובדות, אתם עושים הכל כדי להבריח אותם. רונית אביב, יו"ר עמותת תומכות ותומכים זה בזו. אני חושבת שאתם, אף אחד מכם לא שם לב, אבל כשאני הערתי איזושהי הערה למיכל, היא אמרה לי איזשהו משפט שבזה הכל מתחיל ונגמר. כשאני אמרתי לה בואו תדברו איתנו, אני מייצגת אלפי תומכות מהשטח, מכירה את האתגרים דה פקטו מהשטח, לא מייצגת רשמית, אני לא איגוד מקצועי, אבל אנחנו עמותה שנפתחה ויש חברות שפונות אליי ומספרות לי את האתגרים. כשאני אמרתי לך תדברי איתי, אנחנו בסך הכל המטרה שלנו היא משותפת. מה אמרת לי? את לא רלוונטית. זו הבעיה. כשיש 70,000 תומכות ותומכי חינוך במערכת החינוך, שרק 55,000 מועסקים בשלטון המקומי, עוד 15,000 בעמותות וארגונים פרטיים, זה שאת אומרת לי שאני לא רלוונטית זה ניתוק מהשטח. אני הכנתי מצגת יפה, אבל אני רוצה לתת מקרה מעכשיו. תומכת הולכת לי הודעה, רונית בואי תשמעי מה עשו לנו. ב7:30 בבוקר הוזמנו לאספה, לישיבה עם ראש העיר, היינו עד 8:30. מה עשה ראש העיר? הוריד לנו את השעה הזאת מהשכר. כשיורדת שעה מיום עבודה זה גם פוגע בתמריץ ההתמדה. אותו דבר שלא מוכנים לפתוח קורסים של הכשרות ולא מוכנים לתת לתומכות לעלות ברמה. עכשיו אנחנו מתמודדים עם תומכות חינוך מיוחד קשה. תקשיבו, בא לי לבכות כשאני מדברת על זה. תומכות ותומכים בחינוך המיוחד הקשה בחטיבות הביניים ובתיכונים, זה לא אנשים, זה מלאכים, אוקיי? זה אנשים שמחליפים טיטולים, שנמצאים שם ברגעים הכי קשים. יצא מכתב מהסתדרות המעוף, שאני שמחה שהם הרימו את הכפפה, יצא מכתב בסוף שנת הלימודים בתיכונים ובחטיבות מסתיימת ב-20/6, אוקיי? החל מה-21 מתחילות הקייטנות. למרות שזה לא רלוונטי לגנים, אבל אני נותנת דוגמה כי היא אקוטית איך הם מתייחסים לתומכות חינוך. בגלל זה מעצבן אותי שהם לא, זה לא שאין עובדות, יש עובדות, אתם עושים הכל כדי להבריח אותם. אז ב-21/6 מתחילה הקייטנה, ההנחיה להתחיל לשלם להם שעות תוספת על הקייטנה החל מה-21. מה עשו המרכז לשלטון מקומי? לקחו את המכתב המקובד הזה, קימתו אותו ואמרו זה לא מעניין אותנו, אנחנו לא מקשיבים לזה, אנחנו נתחיל לשלם להם החל מה-1/7. עכשיו אני אומרת, אני שואלת, באמת בכאב, במי אתם נלחמים? במי אתם נלחמים? בנשים היקרות האלה שנותנות את הלב והנשמה, במי אתם נלחמים? למה לא לתת להם? אני מדברת עם ההסתדרות. למה את לא, אבל למה את עוצמת את העיניים לנוכח המציאות? ההתעמרות לנוכח האלה כמו בשוק. כמו בשוק? אני מדברת בשיא הכבוד, אני שואלת שאלות נוקבות ואין לך תשובות. אין לך תשובות, אני צורחת כי זה מכאב, לא כי אני צועקת. אני מבקשת תשובות, אני מבקשת, אני רוצה שתדעו, נחתם הסכם שכר. מה שאתם לא יודעים זה של התומכות אין ימי חופשה, הן מחויבות לעבוד בקייטנות. יש להם 22 ימי חופשה בשנה, תדברי דברים מאוד ברורים. באוגוסט רק. שנייה, רותי, אז בואי ננצל את הבמה. מותר להם, תגידי פה קבל עם ועולם, 20 שניות לסיום בבקשה. 19. ברור שמותר להם לקחת יום חופש באמצע השנה בתשלום. אני מצטערת, אני פשוט באמת נסערת מעצימת העיניים הזאת, שאף אחד לא אומר את האמת, שאף אחד לא מסתכל למציאות בעיניים, לזלזול בנשים והגברים היקרים האלה שבאים לעשות עבודה. תודה רבה. קודם כל להאמין ולתגבר ולהעריך את ההון האנושי הזה שמגיע לעבוד, הם רוצים לעבוד, באמת שהם רוצים. תנו להם את הכבוד הזה. תודה רבה.